اليوم نحن بحودش سبتمبر عوناتها إروعين بمجزر عربي شي لروف بحودش الكايز زي ما تحيل بحودش أبريل عاد حودش أكتوبر زي عوناش الإروعين بكفيش أترويها يوم نحن محوصري عبودة إن لانو حتونوت إن لانو إروعين ونحن صغري כן. מה שאנחנו רואים שהיום יש דרישות כאילו לפתוח את העלומות כי אומרים שיכול להיות שזה יוריד מאחוז התחלואה. כן, ואנחנו היום שמחים שחלק מהשרים שאנחנו משתפים איתם פעולה וחברי הכנסת הערבים גם הבינו שהעולמות אירועים אם ייבטחו בתו סיגול חדש שיתאים למגזר הערבי ויתאים למגזר הכללי הוא יפתור את בעיית התחלואה. איך זה יפתור את בעיית התחלואה? אם אנחנו נסתכל מחודש יולי אנחנו סגורים והתחלואה בערים הערביות רק הולכת וגדילה. למשל בטייבה, היום טייבה היא עיר אדומה. למה? כי כל האנשים שהיו, החתונות שלהם היו בחודש יולי, אוגוסט, הם ערכו אותם. ערכו אותם במקומות פיראטיים, במקומות פרטיים, עם אפס בקרה, ללא השגחה, ועם מספר מוזמנים גדול, כפי שאתם רואים תמונות. כן. ויש חלק מהחתונות מתקיימות כאן בתוך הבתים. רוב החתונות מתקיימות בבתים. חלק קטן, חלק מזערי, שהם אנשים שדחו את החתונות שלהם לחודשים יותר קדימה. אני חושב שאם הממשלה תבוא ותגיד אנחנו עושים סגר על האולמות, או אם היו אומרים את זה בחודש יולי למשל, ויש אופק, יש תאריך יעד לפתיחת האולמות, אני לא חושב שהיום טייבה צריכה להיות אדומה. כן. מבחינת האנשים שהזמינו אולם אצלך, מה הם אומרים? הם כועסים? איך אתה מסתדר איתם? אנשים פשוט כועסים, אנשים היום רוצים שיפתחו את העולמות, נמאס לאנשים מלכת לבתים, נמאס להם לעשות, להשתתף ולעשות אירועים פיראטיים, אנשים רוצים בקרה, אנשים רוצים לעשות בתוך העולמות, ואנשים רוצים את הפתרון.